בחיים לא ראיתי מקום שיש בו כל כך, כל כך הרבה סוסים. בערך שבוע אחרי המלחמה, בשבוע הראשון, כולנו באמת, גם אנחנו היינו בשוק, אבל פה הפעילות לא עוצרת. היא לא עוצרת בגלל החיות. זאת אומרת, אין אפשרות אפילו ליום אחד לא להיות כאן. פרסמנו שאנחנו פותחים את החווה לכל מי שרוצה להגיע. כשההורים הגיעו עם הילדים, אני מודה שגם להורים זה עשה נחת, אולי אפילו יותר מהילדים. חוו, טיפלו, אילפו, אכלו. מישהו הגדיר, יש איזה מועקה שיושבת לנו על הגב ולא מרפה, וכשאנחנו מגיעים לכאן, זה פשוט נעלם. סוס הוא המראה שלנו. ברגע שאנחנו מגיעים כועסים או עצובים וקשה לנו, גם הסוס מרגיש את זה. ברגע שאנחנו יותר שמחים ויותר עם אנרגיה, יותר קל להזיז את הסוס. בשנייה הם נמסים, שוכחים את זה שהם לא רוצים להיות על הסוס, עולים על הסוס, נרגעים ורואים את התוצאות. הילדים פתאום היו יותר רגועים, הפגינו ביטחון יותר, החששות נעלמו. נסענו היום רק טוב. כמה זמן זה נסיעה לכאן? שעתיים בערך עם הפקקים. שווה את זה, שווה. כדי לטפל בחיה אתה צריך לבוא נקי ולשכוח מהצרות, אתה צריך להיות בשביל החיה. זה הקסם של המקום. היא באה אליי בשקט ואמרה לי שזה החיוך הראשון של המאה זה שביעי באוקטובר. הסוסים, החיה הגדולה הזאת, היא מעניקה להם את התחושה ששום דבר לא יכול לקרות להם. היא מובילה אותם, היא מעבירה אותם למקום, הם דוהרים איתה, הם הולכים איתה, והם פשוט מאושרים מזה.